بعد كل المشاكل اللي كانت في البلد بين العائلتين أبو راس وعطلة اللي هن نسايب وقرايب ونسب كبير بيناتهم، وصلوا لقناعة إنه طفح الكيل. لقد طفح الكيل وبلغ السيل الزبر في العهد الماضي. ربما كانت هذه أسباب، كانت في حقد وحسد بين الناس، وأغلبية المشاكل في القرى العربية نابعة من الحسد. وساءت لما شفنا انه سمعة البلد ساءت وصلت الى الحضيض، قمنا بخطوات نحو تحقيق الهدوء والسلام ووصول البلد الى شاطئ الامان. كل هذا من شان اولادنا ومستقبلنا ومدارسنا، لأن إحنا هون عايشين ببلد واحد. لذلك إحنا بنطالب إنه يكون المسؤول في كل عيلة عنده طولة روح وعنده بعد نظر، ويتوقف عن هاي الأعمال الهدامة، لأنه لابد بالنهاية كيف قلت رغم كل ما يصير حتى بين الدول مش بس بعروض، نهاية كل مشكلة هي الجلوس لصالة المفاوضات والتوصل إلى حل يرضي الجميع. והיום יש לנו בתי ספר, יש לנו גני ילדים, יש לנו מועדון נוער, יש לנו אולם ספורט, יש לנו מתנ"ס, יש לנו מועדון נוער, יש לנו בית קשיש. אנחנו כמו הכפרים מסביבנו, ואנחנו לקחנו מועצה כמעט 20 שנה, ויש מסביבנו כמעט מועצות 40 שנה ו50 שנה, ויש לנו כמו שיש להם. גם יש לנו את האסטדיון, באמת אנחנו שותפים עם נצרת. היום יש לנו כפר יפה. אם אתה תסתובב בכל האזור לא תמצא כפר יפה כמו זה. תעמוד פה בחוץ, תסתכל מהחלון, אתה רואה את חיפה, אתה רואה את צפת, אתה רואה את כל המקום, אתה רואה את העמק, אתה רואה כל האזור פה אצלנו מהכפר הזה. בשנתיים האחרונים מה שאנחנו רואים בכפר שיש שיתוף פעולה בכל המשפחות, בחתונות, באבל, בכל מסיבה תהיה בכפר, כולם משתפים פעולה. האנשים מאוד מאוד עכשיו אוהבים את אחד את השני, ואנחנו רואים يعني באמת אמיתי שהכפר התחיל שם את הרגל מצד ימין והתחיל להשתבר לטוב. אז היום אנחנו מרגישים את זה שיש שיפור, שיש ביטחון. השלווה חזר לכפר, בטח הכל בעזרת ראש המועצה שהוא עודד את כל הפרויקטים האלו, והוא גם מעודד ומקריב מזמנו וגם מהתקציב. כפר שקט, כפר נורמלי, נורמטיבי. אני מאמין שאלוט הוא כפר נורמלי, אפילו מהכפרים הנורמליים באזור הזה, אם לא בכל הארץ. אני מקווה שזה לא כאילו להרבה שנים, אבל מה שעכשיו אנחנו מרגישים שיש שינוי, באמת יש שינוי. שינוי אנחנו מרגישים אותו, תושבי הכפר כאילו מרגישים את השינוי הזה. עכשיו כל התושבים הם ביחס טוב, כולם מדברים אחד עם השני, מרביתם באחוז ניכר שזה ביחסים טובים. יש קרבה כמעט בין כל האנשים, בין כל המשפחות, ואנחנו נמצאים על דרך המלך. היום מרגישים שזה כאילו באופן רגיל חזר לשגרתי. אני מרגיש את זה בבית שלי. ואני אומר לכם עכשיו בתור אחראי, בתור ראש מועצה, אני היום לא שונה בסביבה מהכפרים השכנים על ידי שיש להם מועצה 50 שנה. אני אומר להם תבואו תראו מה יש לכם, מה יש לנו, ואני היום הוליך אותם באותו גובה, באותו מסלול.
ואני כולי תקווה וכולי ככה שהאנשים רק יחשבו על אהבה ונחזיר את המצב איך שהיה, לא איך שהיה בלי לימודים, אלא עם לימודים אבל עם אהבה, ואנחנו על דרך המלך. אנחנו מרגישים את השלום בכפר עילוט עכשיו מכל הלב. מרגישים שיש בטיחות, יש אהבה בין האנשים. התחיל לשתף פעולה, אמרתי לך, בחתונות, באבל, משתפים פעולה טובה, אנחנו מרגישים את זה מכל הלב. ואנחנו מקווים שזה יימשך. תודה. היו סכסוכים בעזרת השם, בעזרת המשטרה, אנשים טובים, אנשים מכובדים, אנשי הסולח, חיסלו את כל הסכסוכים. אני מקווה נחזור איך שהיינו ב-48. הגענו למצב לא יעזור אלא יד ביד, ככה נבנה את הכפר.